בוקר טוב רבותיי, היום יום רביעי י"ז באב תפשין עין א', ממשיכים כמובן בהלכות תפילין. אחרי שדיברנו באריכות בעניין הסדר ההנחה, ביצוע המעשה של הנחת תפילין של יד והנחת תפילין של ראש, מה הסדר, ודיברנו כמובן באריכות גדולה בענייני הפסק בין יד, בין של יד לשל ראש, סגור אמרתי. אתה לא יודע לסגור. עכשיו אנחנו נדבר בעניין גם כן שמאוד מאוד מצוי. הרי לך אדם הניח תפילין, בא להתפלל ומניח תפילין, באמצע התפילה בא לו מהר בית הכיסא, חייב לרוץ, וידוע שאי אפשר להיכנס לבית הכיסא עם תפילין. אין אדם, כך כתוב מפורש בפוסקים, אין אדם רשאי להיכנס לבית הכיסא עם תפילין. עכשיו הוא זקוק להיכנס, אז הוא מוריד את התפילין והולך, על מנת כמובן בשביל לחזור אחרי שגומר, לחזור לשים את התפילין עליו ושוב ללבוש אותם ולהמשיך בתפילתו. השאלה היא האם כשהוא חוזר הוא צריך לברך עוד פעם או לא. האם נאמר כיוון שדעתו לחזור, ממילא אולי זה נחשב שזה לא היסח הדעת ואז לא צריך לברך, או שנגיד שעצם היותו בבית שימוש זה נקרא היסח הדעת ואז ודאי שצריך לברך בחזרה? זה השאלה, שאלה טובה או לא. מדברי המגן אברהם בשולחן ערוך סימן כ"ה, הסימן שלנו בסעיף כ"ב, נראה מדבריו שאם חלץ את התפילין כדי להיכנס לבית כיסא, אז כשחוזר ומניח אותם לכולי עלמא, הוא אומר, אין מחלוקת בזה, צריך לברך. עכשיו, מה תוכל לשאול אותי, ככה אני חושב, אבל אולי הוא לא השיח דעתו מזה, הרי דעתו היא לחזור, נכון? ואם דעתו לחזור, אז זה לא, אולי זה לא נקרא מסיח דעתו, כלומר, הוא לא שוכח מזה, ונשאר חושב שהוא חוזר. האם, אולי, אז אם כן זה לא היסח הדעת, אם ככה למה אתה אומר שהוא צריך לברך עוד פעם? אלא שצריך להבין, צריך להבין מה זה ההגדרה של היסח הדעת. האם היסח הדעת שכחה או רק טרדה? צריך להבין כאן, בוא נאמר ככה, כשאדם, כך כתוב בפוסקים בעצם, אדם נכנס לבית הכיסא, זה נחשב, אפילו שהוא עוד חושב שהוא חוזר, אבל עצם העובדה שהוא נכנס לבית כיסא זה כבר דחוי, כאילו דוחה את זה מן הראש שלו. אפילו שמקודם הייתה דעתו לחזור, אבל עצם העניין שהוא נכנס לעשות צרכיו, זה נקרא שהוא דחה את זה, כך כתוב במגן אברהם. אז זה חשוב כמו, אומנם במגן אברהם, איך שאני מסביר את זה, ככה הבנתי בכל אופן, שזה נקרא דחוי, זה נדחה, וכיוון שנדחה אפילו שחשב עזב זה נחשב היסח הדעת, ולכן צריך לברך. כך נראה הפירוש של דברי המגן אברהם לעניות דעתי. אם כן, על כל פנים לכולי עלמא הוא סובר שצריך לחזור ולברך. מה אם אדם הוריד את התפילין? הוא היה מתפלל והוריד את התפילין באמצע התפילה, ובדעתו שהוא לא מחזיר אותם, נגיד בראש שלו בא לו טלפון, נכון? מיד אומר, סליחה, אני מיד אוריד את התפילין ואני יוצא. הוא רק יצא, בדעתו הוא לא חוזר, כי הוא יודע שהוא הולך עכשיו לאיזה עניין של ביזנס. אבל רק הוא יצא, בא לו הטלפון עוד פעם, אתה לא צריך, כבר סודר העסק. אז כמובן הוא חוזר עכשיו לבית הכנסת בשביל לשים מחדש את התפילין שלו. אז מה דעתכם? יחזור לברך או לא לברך? ודאי שצריך לברך, כי ברגע
שהוא יצא, ודעתו הייתה שלא לחזור מיד, אז בפן אוטומטי זה נקרא ניתוק הדעת, זה נקרא היסח הדעת, ולכן אפילו אם הוא חזר אחרי ששינה את דעתו, כאן צריך לברך, וככה גם כן פסק המגן אברהם שמה, עין שם בסעיף קטן קו בית. עוד דוגמה. נניח אחד בא ומתחיל להניח תפילין, בשביל להתפלל כמובן. אחרי שבירך עליהם, ברוך אתה השם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. אז הוא בא להדק. אתם זוכרים, למדנו שצריך נורא להיזהר, שכאשר אדם שם, לפני שהוא מברך, הוא מניח את התפילין על הכיבורת, ולא מהדק. לפני ההידוק, הוא מברך. ואז משום מצוות עוברות לעשייתן, אחרי ההידוק, אז הוא ממשיך. אז עכשיו זה בסדר. עכשיו אחרי הברכה, הוא יכול להדק, ואז זה נקרא שהמעשה מיד אחרי המצווה. אבל אם אדם, למשל יש בעיה גדולה בפוסקים, אם אדם שם את התפילין, הידק אותו ואחר כך הוא מברך, זה יכול להיות שיש כאלה דעות שאומרים שהוא עשה ברכה לבטלה. למה? כי הוא כבר לא צריך לברך, הוא כבר הניח. כי אני אגלה לכם סוד דרך אגב. לפי רוב הפוסקים, חוץ מהארי הקדוש, כריכת הרצועות זה לא בכלל התפילין. העיקר ההנחה של התפילין זה להניח את זה על הכיבורת. הסיבה שאנחנו עושים את הכריכות זה כדי לשמור על התפילין שלא יזוז ממקומו. אתם מבינים את זה? אמנם הארי הקדוש סובר שהכריכות עצמם, שבע הכריכות, שמונה הכריכות, הם בעצמם חלק מהנחת התפילין. אבל רוב הפוסקים לא סוברים כך. אם כן יוצא שאדם צריך נורא להיזהר, שכשהוא שם את התפילין, שיגיד את הברכה לפני שמהדק, שההידוק זה עיקר ההנחה. אתה יודע מה זה להדק? כוונה לעשות חזק. אבל לא לעשות חזק, לא להדק לפני שאמרת את הברכה, כי יצא כבר הנחת. אם כן, עכשיו חוזרים לשאלה שלנו. אדם ברך עליהם בשביל להניח, ואמר להניח תפילין. עכשיו, כשהוא בא להדק, הוא הידק חזק. ואז נפסקה הרצועה, נקרע. כמו שקרה לרבנו יחי. הידק חזק, נקרעה הרצועה. או שנניח שהקשר עצמו, הרי יש קשר שמה של יוד, או אפילו של ראש. בא להדק של הראש, נפסקה הרצועה. מה פירוש נפסקה? או שנקרעה, או שהקשר עצמו נפתח. עכשיו מה הוא עושה? הוא לא יודע להחזיר את זה בעצמו. אז הוא עכשיו צריך מחפש תפילין אחר בינתיים. הוא הולך בכוונתו לשים תפילין אחר. השאלה נשאלת, כשהוא שם את התפילין האחר, הרי הוא כבר ברך על התפילין. האם יחזור ויברך עליו או לא? כך כתוב בשערי תשובה, שמה שמובא בשולחן ערוך וגם כן במשנה ברורה, שלכול לעלמה גם כן צריך לברך. וואו. למה? בגלל שעל ידי, תשימו לב, זה עוד דבר שהוא מגדיר את מה פירושו של היסח הדעת. זה לאו דווקא היסח הדעת שאתה עוד חושב שאתה שם. נכון שדעתו לחזור ולשים תפילין אחרים. אבל עצם העניין שהוא עובר מתפילין לתפילין, זה היה ניתוק בדעת. זה נחשב כבר היסח הדעת, וממילא, כשהוא לובש תפילין אחרים, אז הוא צריך לברך עליהם. אמנם השאלה נשאלת, ומה עם אותו תפילין? נגיד קשר את הקשר ושוב חזר ולבש את התפילין שלו. זה שאלה שבפוסקים דנים בזה, ונראה, at least, לפחות לדעת הרמה, שלא צריך לחזור ולברך. כך בכל אופן הביא גם כן בכף החיים, שם, מה שאמרתי לפני כן כמובן, שאם נפסקה הרצועה או נפתח הקשר, והוא צריך לקחת תפילין אחרים, אז הוא צריך לחזור ולברך. כך גם כן הביא בכף החיים בסעיף קטן עין תת. עוד דוגמה לעניין הזה שמאוד חשוב, שבינתיים, למרות שיש המון דוגמאות לעניין הזה, יש כל מיני מקרים שהם דומים לעניין הזה, אבל הדברים האלה ילמדו אותנו לפחות להשריש בראש שלנו המובן של היסח הדעת. אם כן, אדם הניח בשחרית, הנה לך עוד דוגמה. בא להתפלל שחרית ומניח תפילין. אבל הוא אדם צדיק. הוא מניח תפילין גם במנחה. יש כאלה שמניחים תפילין במנחה בגלל מניחים שימושה רבה. או אפילו רבנו תם. טוב, בכל אופן. עכשיו, מה הדין בעניין זה? בבוקר הוא מניח, כמובן מברך. הוא חוזר במנחה, מניח תפילין. האם מברך עוד פעם או לא?
אל תהיה כל כך בטוח, חושי. מרן פסק בשולחן ערוך בסימן כפה, בסעיף י"ב, שימו לב מה אומר מרן, שאפילו אם מניח את התפילים, שאפילו אם מניחם כמה פעמים ביום, צריך לברך עליהם בכל פעם. עיין בכף החיים בסעיף קטן עין וב, שאם הייתה דעתו לחזור וללובשם, ככה הוא כותב, הוא לא אומר מנחה ושחרית, כמו שאמרתי כאן. אני התבססתי על מה שאומר השולחן ערוך, שמתי, אפילו אם אתה לובש את זה 20 פעמים, כל פעם אתה צריך לברך עוד פעם ועוד פעם. זה מרן השולחן ערוך. וכף החיים אמר שאם היה דעתו לחזור וללובשם, אין צריך לברך. זה צריך עיון בדבר הזה. אם כן, עכשיו, אני כבר מסיים. אלו הדברים, ודומה להם המוכיחים, שאם יש היסח הדעת, אפילו קלה, צריך לחזור ולברך. אני מבין שגדר היסח הדעת הוא לאו דווקא בהמשך וריכוז המחשבה, שאתה חושב על זה כל הזמן, אלא אפילו אם מסוגל לחשוב על זה, בשעה שהוא עושה עניין אחר. כמו למשל ביזנס, בא לך טלפון ואתה מדבר בטלפון על איזה ביזנס שניתק את המחשבה שלך. אף על פי שאתה יודע שאתה עומד להשיב ולחזור ולהניח את התפילין. או למשל, כמו שאמרנו מקודם, כניסה לבית הכיסא וכדומה. אפילו אם הוא טוען שלא השיח דעתו, עצם מעשיו, המעשה שלו, דוחה את הדעת, וזה נקרא השיח הדעת. וצריך לברך. ומזה ניתן להבין לכל עניין דומה. אבל צריך לעיין בזה, זה לא פשוט. בפוסקים יש עוד הרבה, יש כל מיני מחלוקות, זה אומר, יש כאלה שסוברים שבכלל לא לחזור ולברך. על כל מקרה ממש. בכל אופן, אז עכשיו נשאר לנו רק נקודה אחת. מה כוונתו של כף החיים שהזכרתי מקודם, שאם דעתו לחזור וללובשם, אפילו כמה פעמים אין צריך לחזור ולברך. הרי זה נראה לנו כנגד דברי מרן, שהוא אומר מתי כמה פעמים שאתה לובש צריך לחזור ולברך. מנתם? אז מה כוונתו של כף החיים עליו השלום? נראה לעניות דעתי שכוונתו שאם לא עבר פסק זמן גדול, הוא רק, מה אמר כף החיים? שאם דעתו לחזור וללובשם לא צריך לברך. האם זה נחשב כנגד מה שאמר מרן? אני לדעתי זה לא נראה שזה כנגד מה שאמר מרן. כיוון שכוונת כף החיים שהיא שכוונתו שאם לא עבר פסק זמן גדול בין הנחה הראשונה לשנייה, במידה ולא עסק באיזה עסק כלשהו שיגרום לו היסח הדעת, כמו שהסברנו מקודם, אבל באופן שהתפלל שחרית, בכוונתו שוב להתפלל מנחה עם תפילין. עכשיו, במשך היום, בוודאי, אל תגיד לי שהוא לא היה טרוד, משחרית למנחה, הלך לעבודה שלו, או שהלך ללמוד, מה שאתה רוצה, זה נקרא, ודאי שהשיח דעתו, אם זה בפרנסתו, אם זה בתורתו, נראה לי שעל זה לא התכוון הכף החיים, בוודאי שהוא סובר שגם כן צריך לחזור ולברך, אבל הוא אמר במילים שלו, אם דעתו לחזור, היינו מיד. יצא לדקה, לא לבית הכיסא כמו שאמרנו, אלא למשהו אחר בדעתו לחזור מיד ולשים, אז הוא אומר, הוא סובר שלא צריך לחזור ולברך. כמו דין שהלך, אבל אם הלך לבית הכיסא, אמרנו שזה כבר ניתוק הדעת, וממילא זה נחשב היסח הדעת. כן. וכמו שאמר גם כן, הוא בכף החיים, מאיפה אני הבאתי את ההגדרה שאמרתי, ממה שהוסיף הכף החיים שמה ואמר, שאם אדם הולך, גם בבית הכיסא יש חילוקי דעות. מה פירוש? אם אדם הלך לבית, ככה כותב הכף החיים בסעיף קטן עין ח' שמה בסימן שלנו. הוא אומר, אם אדם יצא לבית הכיסא, לבית שימוש, אבל בית שימוש הוא לא רחוק, הוא קרוב מאוד. אז הוא טוען שכשהוא שב בשביל להניח את התפילין מחדש, הוא לא צריך לברך עוד פעם. אבל אם בית הכיסא רחוק, כגון בשדה או רחוק מכאן, זה כבר צריך לברך. ככה גם הוא, כן, נראה לי כאן שבזה הוא מחלק לנו גם כן מה העניין של היסח הדעת. שאפילו בית הכיסא יכול להיות שלא ייחשב היסח הדעת, במידה וזה קרוב מאוד. בכל אופן, הסוגיה הזאת היא די מסובכת, ככה נראה לי בפוסקים, אבל אנחנו בעיקר הסתמכנו על דברי מרן, ויש עוד מה לדבר בזה.